לא, אני רוצה דווקא לדבר על ה-60,000 ביוטיוב, זה לא יאומן. הרי כל הזמן יש לנו דיווחים בכל מיני מוספי תרבות, זה זכה לביקורת כזאת, זה זכה לביקורת כזאת. 2,500 איש באליטה ראו, וכזה, ופה 60,000 ביוטיוב, בלי פרסום, בלי כלום. אנחנו כאילו, זה מציאות מדומה, הרבה פעמים הביקורות וכל הדברים האלה, כשבשטח זה מזכיר את מה שהיה עם הקסטות, מה שנקרא, בתחנה המרכזית. היה פלייליסט וכל זה וכל הדברים האלה, ומאות אלפים היו שומעים את מה שהם רצו לשמוע, ואותו דבר כאן, 60,000 צפיות ביוטיוב. הנושא הזה שלך עולה למודעות כי...